חושב. קח את הקול שלנו, תעשה עם זה משהו. ועכשיו אבא יגיד גם משהו צריך. בעצם מה ראיתי פה? נוף שלא הכרנו. אבל את הנוף הזה, יעקב אבינו נולד לתוכו. יעקב אבינו נולד לתוך הנוף הזה, והוא מברך את יהודה בנו בשישה סופרלטיבים על יין. זה הגדר ביטחון שלנו, ואני נעים הרבה יותר רחוק מפה. ראיתם אותו בזמן אמיתי? בזמן אמיתי, כולם קופצים, כל המערך קופץ. איזה מרחק הייתם במקום הזה? מאוד מהר שהגענו, אחד שהיה... הייתם רחובים? רחובים. במקום של, אנחנו מדברים על 8,000 תושבים, זה לא יישוב קטן של 40, אם אתה מהגדר, שמאלה משם יש שם שער דו כנפי. אני מודה לראש הממשלה על שהגיע פה לנחם את האבלים, את משפחת אריאל בקריית ארבע. ההורים נחושים להמשיך לבנות ולהיבנות פה באזור, יחד עם ראש הממשלה. שהחליט את הדברים שצריך לקבל גם בצד הביטחוני, גם בצד ההתיישבותי. ואנחנו ממשיכים בדרך הארוכה של עם ישראל, וביחד ננצח. לראות את החדר של הלל, לראות את כתמי הדם שם, ליד מיטתה וספרים ו... בגדים של ילדה קטנה, ומזעזע. וזה מזכיר לנו שוב מול מי ומול מה אנחנו עומדים. הם רוצים לעקור נטוע, אנחנו נעמיק את השורשים. הם לא יוציאו אותנו מכאן, וכפי שהתרשמתי מהמשפחה המופלאה הזאת, הם גם לא ישברו את רוחה, את רוחנו. אנחנו נעמיק שורשים.